אישה מאוד מאוד מעניינת, שורדת השואה לידיה שוסט, סבתא ל10 נכדים, בלי עין הרע גם 14 נינים. תכף תבינו למה היא כל כך מיוחדת. לידה, שלום, ערב טוב, תודה שבאת אלינו. מה שלומך? משתדלת להיות תמיד בסדר. רגע, אנחנו נבקש מחיים, תעזור לנו, תקרב קצת את המיקרופון הזה, כן, לסבתא לידה, כדי שנוכל גם לשמוע אותה. משתדלת תמיד להיות שמחה ובסדר. ואנחנו בסופו של יום מאוד מאוד טעון, עם הרבה מאוד תקסים. נכון. ואת שורדת שואה, ואת חווה את היום הזה, ובכל זאת, נכון, הזמנו אותך, כי את כל הזמן מצליחה לשמור על אופטימיות ועל חיוך בתוך כל המציאות הזאת. תסבירי לנו קצת איך. זה מחזיק אותי בחיים. זה מחזיק אותך בחיים. נכון. ואני 50 שנה עבדתי עם ילדים, וגם מהם יש לי את השמחת חיים ונחת, שכל פעם פוגש אותי מישהו שזה גברים, שאני כבר לא זוכרת כל כך אותם, אבל הם זוכרים אותי, והם זוכרים מה שקיבלו. ואני מאוד מאוד שמחה ומתגעה בזה. את נולדת בפולין, נכון? אני נולדתי בפולין. כן. את יכולה לספר לנו ככה בכמה משפטים מה עברת, מה משפחתך עברה בשואה? כל כך הרבה כבר סיפרתי היום, אבל אני אספר עוד. כן. אני נולדתי בפולין, בעיר פשבורסק. כן. וכשהייתי בת 7, נכנסו הגרמנים לעירנו. היה לנו בית מאוד יפה, דו-קומתי. כן. וזה מצא חן ביניהם, והם החליטו לתת לנו אולטימטום ולהגיד, אתם צריכים לפנות תוך יום את הבית. ואת, אם אני ככה צריך טיפה לקדם את הזכרת מאבדת חלק ניכר מבני משפחתך שנספים בשואה, נכון? נכון. סבים וסבתות. חוץ מבאמת הקרובים, אמא, אבא ושתי אחיות היו ואח. אבל הם לא באו איתי לארץ, אני באתי עם מוניית אקזודוס. באיזה גיל את מגיעה לישראל? ב-47. ב-47. ומכאן מתחילה חיים חדשים? נכון. אני הביאו אותי למסילות בקיבוץ. ואני מאוד אוהבת ילדים, ישר התנדפתי לעזור שם בגן לילדים, מאוד מאוד נהניתי, וגם למדנו וגם עבדנו קצת, אבל בסוף אני רציתי להתגייס יחד עם כל החברה, כי הייתי פה לבד, יחד עם כל החברה להתגייס. ההורים שלי ואח, ובכלל באמריקה, הם לא רצו לבוא לארץ ישראל. ואני שמעתי בלי סוף, אפילו בתור ילדה, פלסטינה, פלסטינה, ג'יג'דה, פלסטינה. ואני אמרתי שאני רצה רק להיות בפלסטינה, לא ידעתי עוד אז על ארץ ישראל. אמרתי, אני אעשה את הכל בשביל להגיע לפה, אבל ההורים שלי והאח משך לשם, כן, רצו לשכנע אותי. ואת באה לכאן ומקימה ברוך השם משפחה, ואת אומרת, כן. זה הניצחון הגדול, נכון, שלי, וכל, נכון, השנים שאומרת על החיוך ועל שמחת, נכון, החיים, אני אפילו רוצה להראות לך קטע מבית הנשיא, איך את רוקדת ושרה שם, הנה. ואת שרה בכל הזדמנות, ושמחה בכל הזדמנות. את נשארה כל החיים שלי, משתדלת גם לרקוד, אפילו שהרגליים זה בגיל 92 כמעט. עד 120. אבל אני לא מוותרת, ובבוקר שאני מתעוררת, אין כל כך חשק לקום, זה למשל בחורף, אבל שאני נזכרת מה אני מפסידה במועדונים, ואז אני
אפילו כמה, ואני לא יכולה, אני עוד פעם יושבת, אבל אני משתדלת כן לקום וללכת ולהיות ערנית ולבוא וליהנות במועדונים שבאמת נותנים לנו המון, תורמים לנו. אז איך שומרים ככה במשפט על האופטימיות ועל השמחה? תני לנו ככה טיפ דווקא בימים הקשים האלה. אני שרה כל בוקר, אלוהים שלי, רציתי שתדע שאני לידה אומרת לך תודה על זה שהתעוררתי, עומדת על רגליי, רואה קצת, שומעת קצת ושמחה עד בלי די. שרק נלמד. אני לא רואה, יש לי מחלה בעיניים. אני לא מוותרת אפילו במקהלות ובמועדונים, ואני כותבת בטושים, גם את מה שכתבתי פה, כן. כתבתי בטוש, ואני באמת רוצה להקריא את זה. אז אנחנו תכף ננסה, אני קודם כל רוצה להגיד לך תודה רבה שבאת, וגם תודה. לימדת אותנו מוסר, וגם שימחת אותנו, המון המון תודה לך שבאת, באמת מכל הלב ועד 120. תודה. מאוד שמחתי לראות אותך כאן, תודה. נו, שרק נלמד אני אומר, מה?